סיפורנו מתחיל בקולחוז רחוק ברוסיה הקרה. לובה וגושה החליטו לעלות לארץ ישראל. Luba, el krasta есть ставлонтик, крasta есть ковнётик, значит нет понимаете. Покатюшев, Галадим, Моше, Адина, Гошале. זהו, הגענו לארץ. זה הארץ המובטחת. אנחנו עכשיו נשתטיח לאדמה וננשק אותה. סוף סוף הגענו אליה. Luba, esto ni slar diría. Нет копачуфов, не гармадом, el хачапуфов, есть так и небо. El картофель, довникатка, el шапум, тень сноват. Понимаете? גושה, נו די, מספיק. זהו ילדים. הגענו לנחלה שלנו. הגענו לארץ ישראל סיקה. זה הארץ המובטחת. יהיה לנו פה נפלא. לא יהיו תורים, תהיה עבודה, יהיה לנו אוכל, יהיה לנו לחם. ממש נפלא. נוכל לצאת כל יום, לשחק ביער, לכתוב פרחמניות, לכתוב פירות. ממש ארץ זבת חלב ודבש. ילדים, אני חושבת שאין פה טעות וזה המקום. אמא, אני חושבת שבליתי חול. אותי הקץ הקרב. יותר בגניה מחומנג'ם. לאחר שגילו הזוג לוין כי סיני אינו המקום המעניין ביותר בעולם, החליטו להביא ילד נוסף. לילד הזה קראו איציק. לובה לדחוף! לובה לדחוף! לובה, אני אמרתי! לובה, אל תדליקי אותי! לובה, לדחוף! כן, כן, כן! רגע, מה הוא מנסה להגיד? בוא חמודי, בוא אני אעניק אותך. אבל איך אני אקרא לו? אולי אני אקרא לו שי. או אולי יצחק. אני חושבת ששי זה בעצם קצת מיושן, אנחנו נקרא לו יצחק. ילדותו של איציק ילדה עליות ומורדות. שלום לכם, התוכנית הערב מוקדשת ברובה לזכרו של ניקולאי קודריצקי. מלווה אותנו בתוכנית הערב אלון מזרחי ששיחק בבני יהודה לצידו של קודריצקי. שלום אלון. אני כל כך איש טוב, טהור, טרי, לא רואים את זה. אתה לא רואה כאלה. אתה לא רואה, תחפש 200 פעם, אתה לא תראה לך. כי הוא איש מיוחד. אתה השם שלי ניקו, אני אוהב אותך. אבל בחיים, כמו בסרט טורקי, לגורל תוכניות משלו. שחר! שחר! אז אמרתי לך שיואב בא אליי אתמול, כן? איילת, אני אמרתי לך כבר, יואב הוא לא בשבילך, אני לא מבינה איך את כל פעם נופלת לרגליו. אוי, רגע, תעצרי את המחשבה הזאת. יש מישהו בדלת. מעניין מי זה? טוב, אני חייבת לעוף לשנייה. אז אתה שומע, אביב? היי. היי, אני איציק. אני שירן. שלום שירן. תגיד, מה לא הבנת? שירן. מה, אתה אוטיסט? תגידי, אפשר לצאת איתך לפאב? כן, בטח. למה לא פאב? אוי, איזה יופי של בחירה. מקום כל כך רומנטי. נכון.
את יודעת מה הצליל שאני הכי אוהב? איציק, אתה אוטיסט. כנגד כל הסיכויים בחר איציק להיות מהנדס. כן, מכאן, מהמרפסת, אפשר לראות את פרויקט הגמר שלי. כמו שאתם יכולים לראות, אני השתמשתי פה בכלונסאות מבטון יצוק. אני השתמשתי ב-3.3% של ברזל מגולבן. דיפונים לפי שטיחמוס דיגיטלי. קצת צמנט לחיזוק, כי אתם יודעים. ומפיתגורס להוריד סכנת רוחות. וזהו, והנה התוצאה לפניכם. תשמע, שהתקבלתי לתפקיד של עדינה, אני נורא התרגשתי, אתה יודע. כי זה התפקיד הגדול הראשון שלי. לפני זה אני שיחקתי סתם בכמה סרטי סטודנטים, אבל דבר כזה... מה אתה חושב, שלא היה ויכוחים על הסט? היה ויכוחים על הסט. מה? אני אמרתי בהתחלה שאני רוצה בכלל מבטא המהרי. תראה, סך הכל אני קראתי את הסרט ואמרתי לעצמי, זה לא אני, הקטע הזה של הכיפה וזה, אבל וואלה, זה תפקיד, ולקחתי את זה הכי עמוק שיכולתי. לקחתי את זה לעומק, נכנסתי, הרגשתי את הדמות.